ערב טוב, שבת שלום, חי עופרה חזה, את מייצגת אותנו באירוויזיון, מתי זה יהיה? 23 לאפריל. שלוש פעמים את זכית בפרס בתואר של זמרת השנה בתחנות הרדיו בארץ, כינור דוד, אחד או יותר? כן, אחד. עוד כלי נגינה? זהו. את כבר קולטת עופרה שאת תייצגי אותנו במינכן בתחרות האירוויזיון? כן. מה זה אומר לך? כשאני נציגת ישראל זה מאוד מחמיא, שהעם אוהב אותי, הוא בחר בי. אני פשוט אתן את הגאווה לעם כשאני אהיה שם ואני אשאיר עם ישראל חי, אנחנו נמצאים על המפה, למרות הכל, אנחנו חיים. עופרה, אנחנו במשך השבועיים מאז שחלפה התחרות הקדם אירוויזיון, לא יכולנו להשמיע בגלל תקנות איגוד השידור האירופי את השיר, והמון מאזינים מטלפנים אלינו מדוע אנחנו לא משמיעים. אז רק לשם תזכורת, בית אחד מן השיר, אהוד מנור, אבי טולדנו. שימוי חי. אני עוד חי, ושתי עיניי עוד נישאות לאור. רבים חוכי, אך גם פרחי, ולפניי שנים רבות מספור. אני שואל ומתפלל, טוב שלא עבדה עוד התקווה. חי, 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 עם ישראל חי. זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום אני. עופרה חזה, חי, אהוד מנור, כמו שאמרנו, אבי טולדנו לחן, וננסי ברנדס עיבוד, ואנחנו מאחלים לך בהצלחה כמו שראית קודם. תודה. עופרה חזה, תודה רבה.